كيفك؟ أنا ممتاز تمام. اسمع أخوي أول شيء مبروك عليك مبروك أخذت שלב ב' ספר לי מה אהבת בשלב א'. כל השיעורים שלומדים ומצחיק והכל, זה הכי חשוב. תן לי משהו אחד שאתה אמרת בואנה זה הסיבה שאני בחרתי לשלב ב'. כי פתאום אני רואה אחרי 8-9 שבועות בשלב א', שפתאום אני מצליח לדבר ערבית. תחכי ערבי. שלב ג' לא שלב ב', סליחה. עכשיו שלב ג'. מעולה. למה בכלל באת לאוסלה? מה הסיבה שבאת ללמוד ערבית? רציתי, יש הרבה אזרחים ערבים במדינה, רציתי לדעת איך זה מרגיש להבין את השפה כמו שהם מבינים אותה מעברית, גם אנחנו צריכים להבין ערבית. ואתה גר בלעוץ? بلوت. ساكن هون بالقدس وهذا بيساعدك انه تحكي عربي بيساعدك شوي هون كيف بيساعدك نوس في كل القدس عربي وبتحكي معهم كثير وكمان بالشغل حلو وايش حلمك بلغه ما אתה חולם להגיע לשפה הערבית לדבר שוטף שוטף חשוב, כן. אתה בדרך בדרך אלוף עולם אז תאכלו בהצלחה לאליה בקורס שלב ג' תותח אתה